צבא ייסוד המעלה, מובן עם נוחות סגן אורי מעוז, שנהרג אתמול בדרום לבנון. והשלושת המחבלים שנהרגו אתמול בהתקלות עם כוח צה"ל בדרום לבנון, מפקד החיזבאללה בגזרה המזרחית. אף אחד לא דיברתי על, על כל הנושא שקשור עם, עם אורי, לא בבית ולא בחוץ. הנושא הזה ממש נשאר ביני ובינו. התמונה האחרונה שאני זוכר, מעבר לזה שנסענו ביחד, שהוא היה בדיוק בבית, הוא בא נשכב על ידי, והוא העלה איזה בעיה, ואני שוכב ככה יחד איתו ודן איתו בבעיה. זו התמונה האחרונה שאני זוכר מהקשר הקרוב ביני ובין אורי. בשבוע לפני שהוא נהרג יצא שפעם ראשונה הבאנו אותו לבסיס. פעם ראשונה. שעתיים וחצי הוא רק דיבר, סיפר על גדי ועל הצבא. משהו בדרך כלל לא כל כך דיבר וסיפר. תמיד בערב האחרון שלפני הפעולה, כל אחד מקדיש לעצמו את הזמן ככה להכין את הציוד, לקשור את כל הדברים, ללמוד עוד פעם את ציר התנועה, להסתכל עוד פעם בתאצות, וכל אחד הוא די עם עצמו. אני זוכר אותו יושב שם ומאבטח דברים לאפוד שלו. המשימה הייתה לפגוע שם באנשי חיזבאללה, זה היה על רכס, רכס מאוד גבוה, מאוד מרוחק מרצועת הביטחון. לנו במשך שלושה ימים במטולה. והגענו לשם, וזה חדרים במלון, וזה מין התארגנות כזאת לקראת משהו שהוא ראה אותי ככה, מסתכלת וכאילו... לא ממש מתלהבת מהפרידה, או ממש נולך כבר, לא, זאת לא הייתה הסיטואציה. הוא מסתכל עליי, והיה לו את המבט הזה, אני... מין מבטים כאלה גם כן של... אמרתי בהתחלה שהוא היה נורא ילד, אבל היה בו גם משהו נורא נורא בוגר ונורא מרגיע. עשה לי איזה מין פרצוף כזה, קטן עלייך. למרות שהיה לילה מאוד מאוד חשוך, אני ראיתי את ה... את השורת שיניים הלבנות שלו, כשהוא חייך ככה מאוד מאושר, שהנה סוף סוף הוא הולך למבצע הזה, כי הוא קיבל משימה די גדולה מבחינת האחריות שבה, לפקד על הכוח שהתפצל ממני. נערכנו כל הזמן בקשר עין איתו, עם הכוח של אורי, שזה שלושה ארבעה חיילים, ואנחנו שלושה ארבעה חיילים, ויש עוד עמדה של... שלושה ארבעה חיילים באזור שלנו, זאת אומרת, אתם עומדים על עשרה חיילים בערך, בכוח של הסיירת באותו אזור. בסביבות הצהריים, אני לא זוכר את השעה המדויקת, אורי דיווח לי שהוא מזהה תנועה של מחבלים. הצלפים פגעו לדעתי בשניים או שלושה מחבלים. המחבלים ירדו למטה, זה היה קשה מאוד מאיפה שאנחנו היינו, איפה שאני הייתי לראות אם שלושת המחבלים נפגעו או שניים, אבל בוודאות... הם נפגעו מהצלפים? דקה אחרי
קיבלנו דיווח וגם שמענו רעשים של ירי ממקום אחר. אז הוא מקדם את הצלפים קדימה, הם יורים עוד כמה כדורים, כנראה שהם הצליחו לזהות את המחבלים למטה, מי שהתגלגל או איכשהו הגיע למטה. ובאותו זמן שומעים יריות, אני שומע יריות ורואים קצת רסיסים לידינו, ליד הכוח, ובאותו רגע זה לא ברור לי שזה מחבלים שיורים עלינו. כשאורי פתח באש, כשהעמדות של אורי פתחו באש, הם הצליחו לזהות את אזור העמדות. ואנשים יצאו מהעמדות ומחפשים את המחבלים, ואז אחד מהם מתרומם, ואתה רואה שיש לו ביד RPG, והוא יורה את RPG. אנחנו ראינו את זה, והספקנו לתפוס מחסה, ונראה לי שאורי פשוט היה מרוכז בעוד במחבלים למטה, והוא לא פגע, RPG לא פגע באורי, אבל הוא פגע קרוב מאוד. פגע בסלע מאוד קרוב אליו, ואז הרסיסים הם אלה שפצעו אותו. מסוק הטיס אותו לשטחנו, ואני קיוויתי שצריכו להציל אותו. כשהגעתי חזרה, פגשתי דורון אלמוג, שהיה מחט. הוא הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו, והיה ברור לו מה אני מצפה לשמוע, מה קורה עם אורי. זה מה שעניין אותי באותו רגע. הוא הסתכל עליי, המבט שלו אמר הכל. מבחינתי זה היה ברור באותו רגע. הוא חיבק אותי, והבנתי ש... קובי נכנס בדלת והיה לו חיוך מעוות, חיוך אבל מעוות. ואני קמתי ואני אמרתי לו, קובי, מה קרה? עברת איזה תאונת דרכים או משהו? אז הוא תכף אמר לי, אורי נהרג. אני צעקתי כל כך חזק. לא יודעת מה לעשות עם עצמי, כי לדחוף את הקירות, והייתי באטרף של צעקות, ומין מקום כזה ש... מה עושים עם זה עכשיו? ואז קרא לי הסגן מפקד טייסת, הייתי, ופשוט סיפר לי. ונכנסנו וראינו, ראיתי את אבא, יושב על הספה, ראיתי אותו בוכה, או עם דמעות, או עם פרצוף של אבא שאיבד את הבן שלו. ובאתי אליו, והנערתי אליו את היד. אמרתי לו, אבא לא נורא. זה לא ישכח, הוא אמר לי, יואבי, זה הכי נורא. נגמרו לי הרגליים, אני נפלתי על הברכיים. קודם כל, בלוויה הייתה לי הרגשה של צירי לידה, נשבעת לך, שאני הולכת אחריו ואני הולדת אותו מחדש. דיברתי יומיים רצופים בלי להפסיק, ודיברתי על השואה המשפחתית שעוברת עלינו, כי זה היה קורבן השלישי כבר. והרבבתי את זה עם השואה של ההורים, סיפורי השואה של ההורים שלי, ויומיים לא הפסקתי לדבר. בבית הקברות, בלי שאני ארגיש, אני ביקשתי להיות, בוא, תצאת החוצה ואני אכנס במקומך. חתך בלב בצורה כזאת עמוקה, לא יכולתי,
פיבה כמה דיברה, נסע לרדיו, ואני לא יכולתי להבין איך היא יכולה בכלל איך היא יכולה לדבר, אני לא יכולתי לנשום. התמונות שקשורות לשלושה ימים האחרונים, המילים, הדיבורים, הסיטואציה כולה, זה כמו קעקוע, זה לא יורד. המטפלת שלנו הראשונה, אז הייתה אומרת לי, אביבה, תסתכלי לעיניים שלו. תראי כמה הרבה חוכמה וכמה הרבה אהבה יש שם בעיניים האלה. אני הייתי אומרת, נו, המטפלת כל כך אוהבת אותו, והוא בשבילה הילד הכי מוצלח. וברבות השנים, כשהייתי מסתכלת אל העיניים שלו, ולא פשוט כל כך להסתכל לעיניים של הבן ככה לתוך העיניים שלו, אני הייתי רואה בדיוק את מה שהיא אמרה. הגוף שלו היה הניגוד בדיוק של העיניים, הגוף והפה. הפה דיבר וקשקש מילדות, הוא דיבר מהר מאוד, בכל מקום הוא היה. בכל מקום, איפה שהיה צריך אותו, הוא היה, איפה שלא היה צריך אותו. ילד מאוד פעלתן. הוא היה ילד שאפשר לסמוך עליו מגיל אפס, אני חושבת, ממש. חוש האחריות שלו היה לפעמים, אני לפעמים הייתי אומרת לו, אורי, תעזוב, די. תעזוב, תעזוב. זה לא התחום שלך, אתה לא מוכרח לקחת גם את זה על עצמך. זה כבר בכלל לא היה נתון לשליטתי, זה היה שלו. שיחקנו המון ביחד, כדורגל וכדורסל, וישנו ביחד. נסענו לטיולים ביחד הרבה, זאת אומרת, במשפחה, בילינו המון ביחד, היינו כאילו... לי זה היה נורא כיף, כי זה כמו חברה כזאת שתמיד קיימת. ובמובן הזה, זה מילא לנו את היום, אני חושב גם לי וגם לו. היה לי כיף לגדל את הילדים. ואני הייתי קטן, ו... תמיד ידעתי שאצל אורי אני יכול למצוא את הפינה החמה והמלטפת. הוא תמיד היה מקום ללכת אליו. זאת אומרת, לא רק פיזית שדדי היה מרביץ לי, אז אורי היה מגן עליי. תמיד ככה שרציתי לדבר, או שרציתי להיות, או שרציתי להקשיב, או שרציתי להתחזק, אז הלכתי לאורי. כיתה א', אז... אז ידעתי שהוא נמצא שם, הוא בא אליי בהפסקה וכזה מדבר, הוא היה מאוד לוחש כזה, מה קורה, הכל בסדר, ואז כאילו כבר הייתי מוצא את החברה שלי ואת המקום שלי ו... יום ראשון לפני בית ספר, כיתה א', אז ישבתי איתו על המיטה לילה לפני והבבתי לו קצת. פעם בין 2-4 בצהריים ביסוד המעלה, כולם היו הולכים לישון. ואנחנו בתור ילדים לא כך ישנו, אז היינו בחדר שלנו והיינו משחקים כדורסל בתוך החדר עם כדור טניס. היה כזה קרניז, אז הכדור טניס היה נכנס בדיוק ברווח והיינו משחקים. זה לא היה מנצח ברוב המקרים, אני לא יודע למה היה לו יד טובה. ואני הייתי משתולל ומתעצבן ותמיד היינו מגיעים לאיזשהו פייט בסוף. הוא נכנס, הוא יוצא, הוא מביא, הוא הולך, הוא כאילו משהו מאוד, איזו אנרגיה מאוד תזזיתית כזאת, כיפית. אורי נורא אהב לספר סיפורים וקצת להגזים. ואני אהבתי לשמוע את ההגזמות שלו. כשאבא שלי קנה רכב חדש, הוא לקח את אורי לפני שהם הזמינו את הרכב. אורי סיפר לי
רכב, עם ספסל מקדימה וספסל באחורה, ועוד ספסל באחורה שאפשר לשבת. ואני ציירתי בעיני רוחי איזשהו מפלצת, אני לא יודע מה זה היה, איזשהו אוטובוס כזה ענק. ואז הגיע האוטו, ולא... זה הרכב. היה מגיע, היה יושב על הטרקטורים, היה נוסע, היה... ידעת שיש שם, יש לך מי לסמוך. צריך לפזר צינורות או משהו כזה, הוא היה בכל לא הגיע לו לקלאץ, לא לברקס או כלום. הייתי משיב אותו לטרקטור, שמנו את ההגה בידיים, היה עם איזה, נסע בין השורות, ממש... אבא שלי אמר לנו, אני נוסע באמצע עונה לחוץ לארץ, אתם לוקחים אחריות על הכתפיים, יהיה בסדר. היינו בגיל 11-12, משהו כזה. וזה בכל זאת מערך לא ענק כמו היום, אבל מערך רציני מאוד של טרקטורים, של פועלים. היה מבצע את המחירות. היה קשור עם הסוחרים, היה מתאם איתם. מה הוא עשה? הוא עשה את זה יותר טוב ממני. היינו חוסרים מהעבודה ומחלקים, ואומרים, אתה תעשה את זה ואני אעשה את זה, ו... זהו, זו תקופה... היה קיץ מאוד, מאוד טוב. אני זוכרת שארנון, זכרונו לברכה, שהתגייס איזה 3 שנים לפניו, או 4 שנים לפניו, אז גם ארנון היה אומר לי, תשמע, אני צריך לנהל את זה, וצריך להביא לי תיק כזה, ואבזם כזה, וזה. הוא ידע. אורי נסע למתפרות, הוא תמיד היה... עם החומר מוכן. אחרי שארנון, בן דודה שלו, נהרג, לאורי היה נורא נורא קשה. אני זוכרת שהיה לנו מחנך בשם זאביק, וכתבתי לו איזשהו מכתב על הנושא הזה, והוא עשה איזה שיעור חברה. ואחר כך, בטיול שנתי, ב-י"ב, משהו באווירה, משהו ככה נקשר בנפש. אורי היה ממש מרכז החבורה. ארוך החיה של הטיולים השנתיים. לילה אחד לפני הטיול צריך לבוא, לבדוק אם כל הציוד קיים וישנו והכל. אורי היה מביא, 80% מהציוד זה היה מהבית שלנו. סירים, מחבטות, גזיות, ארגזים, פירות, חבלים, הכל. פשוט הכל. הם היו היסודניקים, וכל המושבניקים היו כאלה שמסתובבים בכל העמק ככה וכל הזה, עושים הרבה... היה להם את הטוסטוס, את הפנועים הקטנים האלה. נהר הירדן היווה מוקד פעילות רציני מאוד בגילאים האלה. חרשנו שם אופנועים בתוך ה... יש מין עשב כזה שגדל כמו דשא, וכל מיני קפיצות וקופצים ונוסעים וחוזרים. היה לו המון ביטחון, הוא רק רצה לנסות, לעשות דברים, הספונטניות. אורי הולכים, יאללה הולכים. חוזרים. לפני שהתגייסנו, תפסתי אותו יום אחד, אמרתי לו, יאללה אורי, אתה בא לסקי, לשוויץ? אומר לי, אני בא. ‫אותנו, אומר לי, תשמע, עשה לי טובה. ‫אוכל הכול, רק אל תגיד לי מה אני אוכל. ‫לילה ראשון, שוויץ, יושבים, ‫הוא מקבל מנה כזאת, ‫דברים כאלה בתוכו עם הרבה שום, ‫הוא אוכל, הוא אומר, ‫וואי, איזה טעים, איזה טעים. ‫זה לא טוב, עכשיו אכלת שבלול. ‫אוי ואבוי, אוי ואבוי. ‫אז... ‫נסענו 4 חבר'ה, ירדנו דרומה. נתקענו פעם אחת עם הג'יפ, שכבנו למטה, ניסינו לתקן את זה. אתה מחפש איזה משהו, אתה חסר לך מברג או זה,
הולך, מבקש, מביא, כל, זה פשוט מדהים. הבן אדם הזה יודע לאלתר ולסדר כל דבר ולפתור דברים. גם כשאתה אומר, רבק, מאיפה אני עכשיו, איך אני יוצא מזה? לא עובר איזה זמן, הוא הולך ומדבר ומדבר ופה ושם וזה, וטק, מביא לך את, את מה שאתה צריך ומסדר את העניינים. הגסנו באותו יום, והיינו בבקום 10 מספרים. אני 431-4817 והוא 431-4827. ואז הוא אמר לי, יאללה, אני אלך לעשה גיבוש צנחני, איזה שטויות כאילו בבקום עצמו. עשינו את הגיבוש ועברנו אותו. היה אז מושג כזה, היית רואה מישהו כזה גדול וזה, זה וואו, איזה רולה. רולה זה בערבית כאילו מפלצת או ענק. ואנחנו שנינו שני רזים כאלה וזה, אפילו בלי שערות בחזה. ואני ככה עשיתי מבט כזה קצת מודאג כשהתחלנו את הגיבוש. אז הוא אמר לי, אל תדאג, זה אחרי 40 קילומטר, אתה לא תראה בכלל איזה, כולם נהיים אותו דבר, תפוס את המטר קדימה, את הכוח רצון וזהו, זה כבר לא, לא, אין, אתה לא תראה אותם, אני מבטיח את כל הרולות הענקים האלה. קצת יותר מחודשיים אחרי שאח שלי נהרג, כבר התגייסתי. והייתי ב... למעשה לא היה לי מי לדבר. בתקופה הזאת הוא ממש החזיק אותי. הוא הרגיש שהוא צריך לדאוג, והוא היה אומר לי, ציג, אני לוקח עליי, למרות שזה אני ג'וס, לסדר את הרשימות שמירה. גם אם אנחנו נהיה בשעה מחורבנת, בשלוש בלילה, אנחנו נהיה ביחד. בסדר, נשמור משלוש עד ארבע, שטויות, ואחרי זה נלך לשעה לשעה וכבר קמים, אבל בסדר. אבל נעבור את הערב הזה, נהיה בלילה ביחד, כאילו, אל תדאג. ואחד ה... פעילויות שעשינו, היינו צריכים לעלות איזו עלייה איומה ונוראית בוואדי צלחני. ושמו לה איזה מכשיר קשר ששקל יותר ממני. ואורי את כל הדרך הזאת דחף אותי, אחרת לא הייתי עולה את העלייה. בין זה היה עלייה ככה, לא זוכר אותה באופן חריג. תמיד אווירה שמחה סביבו. גם כי היה לנו קשה ומבאסנו, וזה תמיד הוא היה, סביבו זה היה שמח. קרה שגם אני יצאתי לקורס קצינים, ושנינו היינו ביחד בקורס קצינים. היה לי עוד פעם מאוד כיף שהוא נמצא שם. וגם נורא נורא התגאיתי בו. ואז הוא סיפר לי שהוא היה ממש לפני סיום הקורס, ושכנראה הוא מצטיין. ו... ואני מה זה שמחתי כאילו, והוא היה נורא מפויש. הוא אמר את זה בביישנות, ואני אמרתי לו, מה קרה לך? זה מדהים, ופה ושם. והוא גם שהוא קיבל באמת את הקרדיט הכי גדול, הוא תמיד... תמיד... חשב על האחרים. לא כל החניכים המצטיינים, זה אחר זה. את השמות אנחנו לא נשמיע, מכיוון שלא יודעים אם בעוד כמה שנים חלק מהקצינים האלה אולי יהיו בדרכות בחירות וזמויות. לכן אנחנו לא מכירים את השמות. כל אחד ואחד שמכיר אותם ייהנה ויאמר, הנה הוא, זהו זה. אני פיקדתי על הסיירת, וככה הכרתי את אורי למעשה, כשבאתי לפקד על הסיירת. והצוות של אורי היה צוות מאוד בולט ברוח של הצוות. לדעתי, קודם כל בזכות המנהיגות של אורי. היכולת שלו מצד אחד להביא את החיילים להישגים מאוד מאוד גבוהים, דרישות גבוהות. מצד שני, להתחבר אליהם. בצורה שאורי ידע לעשות את זה. היו כאלה מפקדים קילרים, ש...
שכל הזמן דרשו דרישות, וגם מעצמם וגם מהחיילים, וגם הביאו את, את הצוותים שלהם לתוצאות מאוד יפות, אבל החיילים שלהם לא היה חיוך על הפנים כמו שהיה לחיילים של אורי. בתקופה שהוא פיקד עליהם, הם הפכו להיות צוות מוביל, דוחף, מתלהב, רוצה. היכולת הזאת להרים אנשים, למצוא את הדבר הטוב בהם וככה לחבר את כולם, זה משהו שאין אותו להרבה אנשים, והוא יכולת מדהימה שהייתה לאורי בצורה יוצאת דופן. כמפקד היה הרבה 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 יותר בצד של ההיגיון, החינוך, הדוגמה האישית, ומעט מאוד מקרים שהוא כאילו היה מאבד דשתונות, או ממש זה היה צריך להשתמש במרכאות בכוח הדרגות או בכוח הסמכות, אני הקצין, אני אומר, תעשו מה שאני אומר לכם. זה לא היה בכלל, זה לא היה. הקשר אליו היה מאוד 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 חדוק, כל הזמן, יום יום. להביא את הצוות לעשות את מה שצריך לעשות, ולא לוותר, כי הוא לא ויתר לעצמו בשום דבר. לאור העובדה ששהינו באותו מרחב פיזי באותו זמן, אז היה גם המון, המון ההתרגשות הזאת, אם הוא נמצא בבית ליד, אם הוא לא נמצא בבית ליד, אם נוכל להיפגש, אם לא נוכל להיפגש, והיה הרבה מאוד סביב זה. היה משהו בהתלהבות שלו מהחיים, הבליעה הזאת, אני לא חושבת שפגשתי עוד בן אדם שהייתה בו עוצמה כזאת של רעב לחיים ויכולת להכיל אותם בהתרגשות. אני תמיד זוכרת את העיניים האלה ואת הדיבור הזה שהוא כולו, כאילו כל הגוף בתוך הדיבור, ואפילו העובדה שהוא היה מדבר בכזאת התלהבות שתמיד היה קצת יורק, וזה היה משהו, כאילו, אתה יכול להגיד שזה אולי מגיע, לא, היה בזה משהו כל כך חי וכל כך מתלהב וכן, ממש כמו של ילד. זה היה נורא בולט, והיה בו משהו כובש, שאני לא חושבת שהיה אדם שעבר לידו בחיים, שיכול היה להתעלם מהנוכחות שלו. את ארוחות יום שישי, למשל, כאילו זה תמיד היה מין מקום כזה שהוא התחיל איזה ויכוח בין דדי לאבא שלי, ואורי ככה היה גם כן ככה נכנס לאיזה, נכנס לתוך הוויכוח גם כן, בתור כאילו איזה מין משהו מאזן כזה. מבחינתי, כאילו, אני תמיד הרגשתי מבחינת, לא יודע, באיזשהו גיל, באיזשהו, אבל אני תמיד הרגשתי שאני דואג לו. למרות שהוא דאג לי והיה אחראי והכל, אני הרגשתי שאני צריך לדאג לו. היום שאני קצת חש מה זה להיות אבא, אני חושב שאולי פספס בענק את התחושה של להיות אבא. אבל הוא נתן את זה נורא חזק לחבר'ה שהוא עבד איתו. שמור על אמא, עוד מצפה לך גם בימים, נועד לשקט ולשירים, נועד לעמק ולא להרים, שומע ומקשיב לכל תפילה, מצייר לו הקווים של דמותה, יאחה בך קרע קרע ויתן בך גילויים. כאילו בתחושה שלי הוא כל הזמן מסביבי, מסביבנו הייתי אומרת אפילו. יש איזו תחושה שהוא כל הזמן כאן. שמאוד חשוב לי כל הזמן הקשר של הילדים שלי אליו. הם חוקרים לתוך מי הוא היה, וכבר יש איזה מין ככה סיפורים שהם יכולים לספר עליו מתוך הסיפורים שהם שמעו. אני לא מוצא איזושהי נחמה
כן, הוא השאיר איזשהו נקודת אור בכל בן אדם שהוא נגע, הוא היה בן אדם מאוד אופטימי. גם אני בן אדם אופטימי, זה לא בא מפסימיות. אבל משהו חיובי שאני מושך אותי קדימה ועוזר לי ברגעים קשים או... לא, איזה רגעים קשים, זה יותר קשה. אני זוכר את זה, זה פשוט יום אחד שתיקה בי. פשוט אמרתי, וואו, כמה כואב לי בגלל שאורי עכשיו לא יכול להסתובב פה. בגלל שאורי לא יכול להקים משפחה עם רינן. ושאורי לא יכול לגדל ילדים. והחלל הזה וההפסד הזה, הוא אוכל אותי לפעמים. אז יש לנו אולי הסכם שהוא שומר עליי, שאני צריך ואני חי את החיים גם בשבילה. ושאני צריך אותו, ושאולי הוא צריך אותי, אנחנו נפגשים איפשהו. המערכת יחסים עם אורי נתנה לי המון המון ביטחון בעצמי כאדם. גם בחיים שלו וגם באובדן שלו. זה ביטחון שהוא עצום, שאתה יודע שהייתה לך אהבה גדולה, שלמה, טובה, בריאה. זו הייתה חברות ברמה ש... זה חלק ממך, זה... אין כמעט שלב שאתה עובר דברים שהוא לא חלק ממך. המסר שאני חושב שכן לקחתי אותו לחיים, שאם אתה מתחיל משהו, תעשה אותו עד הסוף. אל תזה, איזה סיבות שלא יהיו בעולם, אתה לוקח איזה מלאכה, אתה לוקח איזה משהו, תגמור אותו. אין דבר כזה שהוא בלתי אפשר. באמת, הוא הביא את עצמו לזה שגם מבחינה ספורטיבית הוא היה אחד הזה הכי בולטי. כל דבר שהוא עשה, זה היה רק מתוך הכוחות הפנימיים שלו. הרבה פעמים כשהנטייה שלי להיות קצת יותר דיכאוני וזה משתלטת, אז אני נזכר שהדרך לעשות דברים היא יותר עם התלהבות וזהו, וזאת אומרת, זה משהו שנותן לי כוח דווקא. היום אני מורה, אז אני... בכיתות שאני מאוד אוהבת ומאוד מחוברת, לקראת יום הזיכרון, אני מספרת על אורי. זה היה קשר כזה של... אני לא יודעת אפילו להגדיר אותו, אבל המכתבים שעשו את זה, וכשנפגשים, אז זה איזשהו חיבור נורא נורא עמוק. מבחינתי הוא כל הזמן קיים. כל הזמן קיים. הוא לא קיים כי אני נזכרת בו מדי פעם. כאלה. הוא קיים כל הזמן. מיטל בנתה את חייה, דדי בנה את חייו, דדי יואבי בנה את חייו. הקים משפחה, בנה לו בית, שזה הישג נהדר, שזה... אבל אורי כל כך חסר, כל כך חסר הענף שלו, הקטע שלו, הבית שלו, האישה שלו, הילדים שלו, העזרה שלו, החוכמה שלו. הוא היה כל כך קרוב, וכל כך קשור, וכל כך בטוח, שלא רק שזה חסר לך, אבל הקשר הזה זה קשר שנבנה, יש לי ארבע ילדים, אבל הקשר איתו היה קשר שבין בני אדם מבוגרים. הנוכחות שלו הייתה תמיד כזאת רשנית, כזאת עם הרבה נוכחות, עם הרבה פלאברות. אבל זה כיף כזה, זה חיים. זה הנחמה היחידה שאתה מרגיש שיש לך את הילדים גדלים, שהאחים גדלים, ויש את הנכדים, ויש את ה... אבל... זה לא נחמה, אתה לא מרגיש. אתה לא מרגיש שמשהו יכול לנחם אותך. המון פעמים אתה מרגיש שעוד רגע אבוד לך. אתה נופל ואתה לא קם. זה אורי שמקים אותי כל פעם מחדש. יאחה בך קרע קרע ויתן בך גילוי נאמן והעוזר יד ימינם של החיים שמור עלינו כוכב בין כוכבים שמור על אמא
כאבה הוא החיים. אין מה לעשות, צריך לדעת להמשיך. אורי היה רוצה שנמשיך. ובשמחה.